מה? תצלמי אותי קופץ למים. טוב. תראי. קופץ למים. יפה. לא צילמת. צילמתי, אני מצלמת בווידאו. רן, איפה גן שעשועים שלך? איפה הגן שעשועים שלך? איך את קדימה? מעבירה לכפתור של מצלמת וידאו. אם את רוצה, אם תרצי לעשות מצלמה רגילה, אז אני מעבירה לכפתור של מצלמה רגילה. מה? עכשיו תראו עליו. חברים, תראו על הקפטן. יודעת, לפעמים יש גל של ריבועים. כן, לפעמים. רק לפעמים יש גל של ריבועים. החציר מלוכלכת. נו, אז תנקה אותה. קח את המגרפה ותגרף. הגננות לא מרשות. אני מרשה. את מרשה? אבל תגרף איפה שאין ילדים. אני אבל צריך קח ארגז ותמלא. יש שם הרבה לכלוך בערימה. ראית שאני קלעת? מי רוצה לקחת איתי? מי רוצה לנקות איתי את החצר? נראה לי.